תגיד לי כשאתה מוריד אותי. כמה פעמים התעוררתי וכתבתי צוואה בראשונה בשנת תשי"ד אחרי שנסתלקו בזמן קצר ג' גדולי ישראל זכרונה בברכה וכעת התעוררתי שוב מכמה טעמים ושיניתי ממה שכתבתי אז ורצון שאזכה לתקן בתשובה שלמה מה שעבר ולזכות לעבדו כפי רצונו יתברך א. אבקש מאוד לא להספידני, לא בפניי, לא שלא בפניי, ולעשות עצרת התעוררות או עצרת אבל, או כל מיני שמות שבודים והכוונה בהם להספד. ב. לא נכנס...
לכתוב שום מאמר עליי בעיתונים יומיים, שבועיים, חודשיים, ולהספיק תמונתי, ולא כמו שרגילים לכתוב תולדותיו. ג' לא להדפיס מודעות על הלוויה, לא להודיע רמקול או רדיו, מספיק שיהיה רק 10 אנשים בלוויה. ד' להשתדל שלא לשהות בין מיטה לקבורה, רק לצרר שיהיה קבורה הכי סמוך למיטה. א' מקומי בבית החיים בין אנשים פשוטים. ו' לא לכתוב על המצבה שום תוארים, רק פה נקבע רב אהרון יהודלה ברב נוח צבי שטיינמן. ז' המצבה תהיה הכי זונה ופשוטה, לא לבזבז כסף עבור קניית מקום בבית הקברות שעולה ביוקר, אבל אם רוצים לתת צדקה, שייתנו בלי קניית מקום. ח' בימים שהמנהג בממלכת אל הקבר, כל מלכות השבעה ושוישים ויורצד מכל מקום, לא יבלבזו יותר מדי זמן עבור זה, ויותר כדאי שיתחלפו במשך המעט לעת ללמוד כסדר ולדבר הדבורים בתיינים. אם על ידי החיפוש למצוא מקום להתפלל לפני העמוד יגרום הרבה ביטול תירה, יותר כדאי ללמוד לשם שמיים בזמן הזה. ט. אבקש שכל מי שרוצה בטובתי, זה בשבילנו למעשה, ללמוד כל יום פרק אחד משניות, אז מה י"ב חודש, והבנות יאמרו כל יום 10 פרקי תהילים גם בשבת ויום טוב. אבקש לא להזכירני בשם צדיק ויראי שמיים, כדי שלא יתבצע על ידי זה בעולם האמת. י"ב, אבקש מאוד מחילה מכל מי שפגעתי בכבודו, וכן מי שאני חייב לו כסף ולא ידוע שבמציאות לא יגבה, היינו שלא יוכל לגבות על פי דין, נא למחול לי. כל יוצאי חלציי לא ילכו אחרי המיטה כמנהג ירושלים. התוספת האחרונה, שזה היות שהרבה טועים בי, ולכן הנני מציתי, אני מייעץ לא לקבוע ילדים על שמי, אבל איני עוזר את זה. עברתי על זה וכולי וכולי. הצולל.